שים, שואת אותי. אמר, יהיה יפה. אומר, תראה, זה בענקים. לא חברו שם בלי מענה. אומר, תיקח את השלוש, תעשה מזה חומש מעשות, 600 מעשות, תביא, ותראה איזה חוכמה של בן אדם. אומר, אל תיקח את ה-600 שקל, ותחלק את זה. 100 אברך. לא, זה טעות! תביא לי את הרמב״ם שהרמב״ם אומר, הוא מביא את זה הפה ליועץ. אם הפלוני 1,000 שקל לבית מדרש, אומר הרמב״ם, ומתיק את זה הפה ליועץ, במקום שביא לאברך 1,000, יחלק 100. אומר הרב, לא! יחלק לו את זה 100. לא יעשה את זה היום, לא! היום זה לא שקל. אורוס, אתה עם שעת ברוך. אמר לה, אמוץ, תשמע רבנו, בפלוני נכנסנו לכולל. אני אומר לך את האמת, אני התביישתי ממנו. רציתי להעיר לו, רק חשוב שאני חמדה של כסף. לא דיבור איתו מילה. הוציא 2,000 שקל. הוציא 2,000 שקל. חילק 20 אברכים בכולל, חילק 50 שקל לכל היום. סלח לי. קח את ה-50 שקל האלה, 50 שקל כפול 20,000 שקל. זרוק אותם, מחר שאומר את זה לגניזה. נכון שתקבל שכר, נכון שתראה שמיים, נכון שאני... מה תעשה? קח את ה-2,000, חלק אותם ל-4. 500. לכן, ההלכה הייתה... מה טוב? זה כסף שלו, יחליט מה לעשות איתם, הוא רוצה לצאת לך. לא הנותן. לא הבנת. זה לא הנותן. לא הבנת. זה שקיבל מהנותן. בדיוק. לכן, הלכה למעשה אמר, פסק, ככה אמרתי לו, נפשי עשה. אמרתי לו, שמע תורה, שלוש עברית חכה, 2,600 נקי אליך, לפעם הבאה, למרות אם אתה רוצה להחמיר, ואני, אם אתה תשאל אותי, אני הייתי עושה את זה. אתה שואל אותי, אתה מוכן להשקבל את הכסף, אני מציע לך, שקצת יותר כלפי שמה, שישפך על אפילו קצת יותר, קח 2,000 ותחלק אלף. רק את האלף, אל תחלק אותם בבקשה, 100 מחילה. תעלה השם. יפה. תעלה השם. יפה. ואתה נותן הרבה מחירים נתקעים, שתי אנשים 500, ואז שלום להתראות, אז אתה יוצא את החובה. אבל בעיקר עדיף את זה שלו. כן, הוא אמר לי ככה. זה נכון, זה שמה. אבל אמרתי לרבנו, הוא אומר לי, תשמע, אם הוא אמר, תשמע, תביא את זה, תעשה את זה, למי שאתה רוצה, וזה, הוא אמר לך את המילים, זה לא מעניין אותי. אני סומך עליי, זה לא מעניין אותי, אם הוא אמר לך, תשמע, לא, אני רוצה שבנר פלון, שבכל הפלון ילמוד, אז שלום להתראות נגמר. ואם הוא אמר לך, תעשה מה שאתה רוצה, ותשאל אותו, מה שאתה רוצה? אז אתה רוצה מה שאתה רוצה. אבל אם הוא אומר לך משהו כמו, בגלל שאתה עם רב, אבל אני סומך על השיקול דעת שלך, אני סומך על השיקול דעת שלך, הוא כביכול מנתב אותך לזה שלא תחמוד את הכסף. שאתה יודע, שתפיץ אותו לאנשים שבאמת יודע שצריך לצפצף ממנו. כן, והוא בעצמו אבל עזור. לא יודע, הוא אמר לעצמו, עכשיו אני מקשיתי עליו, מה זה אברך? אבל לא כל האברכים נזקקים. יש אברך, מחילה, אז הוא אחת. אחרי זה הוא הביא לי קונטרה, שלא עשיתי לי בעיליה, אמרתי לו עכשיו, זה ואני עוד לא יודע. זה לא כסף? יש אברך, לא סוגר שם. איזה אל תוסיף, איזה אל תוסיף. שבע, שמונה, עשר, אני ממש ארבע, למה אספיק? למטף לך? מה יעשה מהפעיה שלו? מה אתה מכובד בעצם? זה נפטרינה, וכל התורה כולה, למה? זה במחצת השקל. מה אספיק למעלימה? מה אספיק? יש כאלה אומרים, שמע, יש לו אוטו? אז זה לא נכון, כאלה אומר לי, למה? היום רכב יותר משתלם להחזיק מאשר את כל הכאבות וזה פשוט, אז תוכלו לראות את זה. כמו שהיום מי שאומר, תראי, מזגן זה... זה מותרות? תוריד את זה, תוריד את הדיבור הזה, זה דיבור שגוי. כן, לא אמר לי, אברך שיש לו דוגמה חוב דוגמה של משכנתה, חוב שהוא צריך, תדע לך, זה לא אומר שהוא בסדר גמור. יש מצווה לתמוך גם בו, זה לא אומר. כמובן שאם אתה יודע שיש לו אחד כזה מצב יותר זה, וכולי, אבל כמה שהוא אמר לי, אבל אברך רגיל, השורה. אני יש לי אברך אחד, בואי אספר לכם סיפור, יש לי אברך אחד, כפי שייתן לו לאדם כמצווה. אז הוא התחתן, נכיר אותו, הוא התחתן עם מישהי שהיא ניורת, והסבא שלה הוא קנדי, גוי. מליאן. מה זה מליאן? הוא פעם אחד נכנס עם עצמו של 10,000, אז אמר לסבתא, גרנדפאדר, איך אומרים? סבתא. אמר לו, אין תשובה, דה גול. 10,000. גול, שתי אחת גול, בחתונה היא נכנסה לרמתן, סיבת קלה, 20,000 דולר. אז הסבתא אומרת לה, so what? הוציאה את הגול, והביאה אותו, עוד 20,000 דולר, ארבע נון! 20,000 דולר, תגיד. 80,000 דולר, ירדר. עקרוני, זה מה? הלך. אבל תמיד ירדר, מה אתה רואה? נדמה לי לדבר. אלא, לא. לשים אני נדמה. הלך, כאלה לבית. לא, זה פרסם, לפת לתת מה פרסם. הוא התקשר, אז כולם נראה את זה.
הלכת לו לבית בנתניה, 2.4 מיליון. הוא צריך לשלם, ארנונה, 2,000 שקל, אבל אין לי כסף. אין לי כסף, אין לי כסף. אמרו לו, בואי, אתה תביא שם, אין לי כסף. קנה לו, הלכת. זה כאילו, הבעיה שלו לא תוקדו, אבל אני צריך לדלק. זה, על איתי. מתקשר, אומר לי, רבי, אומר עשר. בואי, אומר, אין לי כסף לדלק. אני קנה לו אז בזמן הזה, אני אעשה, מה זאת החדשה? אין לי כסף לדלק. אבל זה בסדר, בואו. בביטוח. בדקו את זה, בדקו את זה, שלחו לו שמה לבית. אומר, חבר'ה, הגרפה הקנדי הזה, שפר פה 2.4, אין לי כסף, בסופו של דבר, בדקו לו, הכניסו לו חוקר הכל, בדקו לו, ראש שלו הכנסות, אין לו כסף, אחד כזה מצווה לעזור לו, כן, אמרו לי, טוב, ענבים יש. אז מי קרה יש? ענבים! זה מייבוא. אתה יודע, סיפחו אותי, ברכת שיחיינו, לא תראה לי. מייבוא, זה מייבוא. זה אפשר לך זה שיחיינו? רגע, מי לא, אני בירחתי, עשיתי כוח, אני עכשיו. אם זה מצריק כל השנה, זה לא מתחדש. זה ענבים יש כל, זה לא מתחדש. לא, אני בירחתי מה. השאלה היא, לא, לא לחפש, זה לא מייבוא שלך. לא, הנקודה היא אם כל השנה בשוק, כשהגענו, קיבלנו, הגענו לזמן הזה. זה לא שאין כל השנה. אין? מה, אין יבוא כל השנה? לא תבואו את זה, כן. עכשיו, אתה רואה, יש שם מה שאתה רוצה. יש אבטחים, מילונים, ענבים, מה שאתה רק רוצה. יבוא, לא כל השנה, לא חייב. לא כל השנה. שם יש הכל, כל השנה. לא כל השנה. אני אין בשבי, עכשיו יש לך. יש לך ענבים. מה? אני דיברתי, לא בעצם. אין לי פה ענבים, ענבים אדומים. מה לדעתי? שם אני לא. צריך לזהר בדין התורה. טוב, צריך לדעת. בחמה חותם הגיע לי תיק של 100,000. מה, אני לא, למה ב-3,000 פסקת הרבה? לא יודע מה כזה, דין פרוטה כדין 100. אבל שם אולי יהיה נפקא מינה, אם יש חובות, זה, צריך עוד קצת פרטי. כן, זה כן, אתה צריך. אם הוא, על כל מקום, אם הוא בא לנבוא. אם הוא בא לראש כולל ונתן לו, תגיד לך מה שאתה רוצה, זה אסור לך. למה? אם אז בא כל צריך לראש כולל. לראש כולל, לא, לא, ראש כולל, לא להברך. קודם כל אדם התחיל לשאול להגיד פה מברכים. אני נתתי, אתה מבין, כי מה אני אנשן הצדקה? תן לשם את זה לך, מה זה? סימנתי לכם, אבל אתה לא אמרנו בברנע, וביקשו ממנו תרומה לבית כנסת. יש לו מיליונים אמר, הלך, הוציא לו צ'ק 10,000 שקל. אבל תראה לי, אתה לא מתבייש? בקש לך בית כנסת בברנע, אתה... ישראל הפעה לא עושה חלום, אמרת, אתה לא למחר, אתה בואי. בא למשרד, יצא איתו, נחורים, אחלה. עשה לו צ'ק 100,000. כמה מאוד. אחרי שעתיים, הוא הכל. אחרי שעתיים, הוא מתקשר, אמר לו, איציק, אני מצטער שהבאתי לך את המאה. מיליונים יש לו. אתה מצטער, הלכה לך מצטער. לא כמו אתה. אמר לו, לא, הבאתי לך 200. בוא, אני פנה לך, בוא לך. מה מתברר? שעתיים אחרי שהוא מביא לו את ה100,000, רואה חשבון עשה טעות, החזרי מס, 4 שנים אחורה, שווי של 200,000 שקל עובר בשער. לתוך העוף, 200,000 לשמונה קיבל. תדע לך, ציון, אין משחקים. הוא אומר לך, בואו, אני שומע טוב. מי ששחק איתי בעולם הזה, אני אחתוך אותו, לא נגיד דבר אחד, לשחק איתי. עצמותיך שחק איתי. נסה אותי, אין לי בעיה. נסה אותי במעשות. נסה אותי במצטט, נסה אותי. אשר, עשה את זה, בחנו לי לבזות, זה דבר. אל תבחן כמו רן בשום דבר אחר. לא תשמע, אמר לי, תיקה. רק בזה, הוא אמר לי את זה, בדיוק, אני תפס אותי, אם חלק, תראו, יצאי, אני אומר שם, את שחרות, יש לי עוד יש לנו מישהו, איש צה"ל, עובד צה"ל. לא מרוויח מיליון, לא מרוויח בצה"ל, 10, 12. 12. עזר לנו, מעשר? ממע"מ. עשירית? זה לא שלי, זה שאתה, המע"מ זה שלך? כמה שהוא נותן... המעשרות, זה לא שלי, הוא אומר לי זה לא שלי. אז תגיד לי, יש לי שאלה לך, אתה יש כאלה, אתה יודע שבגיל 45 בעזר השם, זה לא מחוק ממך.
בעוד 7-8 שנים. אתה תגיע, אתה יודע שאתה תקבל בוכת מהזה. אתה יודע שאתה תקבל 500,000. לא, לא. רגע. לא, פנסיה, זה שם. יש מענק... אתה יודע שאתה צריך לעשות 50,000, מה אומר לי במילים האלה? זה לא שלי, תשמע מה שאני בא לעשות איתו. זה פלא פלא. היה בשמחת תורה האחרון? היה הרב דניאלי, עשה את גלה עם צונם שם? הם חיכו אותי כנראה. לא, לא, מה אתה לא? לא, לא. אני יש לי מוכן. התקשרו אליי ממשכן שילה. מכירים משכן שילה? שמעתי. כן, משכן שילה, איפה כל החידושים. יש תקנות של הרבנים. שלום הרב עשה, רוצים תהיה בספר ויקרא, תביא דבר תורה למעלון, הכי זאת חיים, התמונה עם הכל. אמרתי לו, תן לי, אני אשאיר אותי. יחשב על זה. כן, זה רוצה. אגב, זה מפיק להם ממש משהו. נפלאים ביותר. תשמע טוב, הלך לשמחת תורה, בא הרב דניאלי, עשה שם הגרלה. אוטו יאריס, אני לא מכיר שוב לכם, שוב ראיתי כתוב יאריס. יאריס, באנגלית, זכה אוטו 60,000 שקל. בורא עליו עושה חשבון, החזיר לו את כל המחזור שלו, אחת עליך. הם משחקים אצל בורא עליו. מה אתה תקבל, לא תיתן. מה מעניין לך תקבל? רק תמיד, אין אצל זה כתוב שבורא משחקים. תחיל עניין, אני חוזר. מה, יש לו, קנתה לו תפוח עץ. הפרסקים שקל קשים. אתה אוכל אותם? אוכל אותו, למה קנית את זה? אמרתי, מה אתה דואג? אתה לא רוצה את זה, יש משהו אחד מתוק. מה הבעיה? אמרו לו, אני רוצה את זה. אוכל אותו, זה נקרא אפרסק בוסם, שנאכל על ידי הדחק. מה ברכתו, רבותיי? הוא מברך, לא? לא, לא, הוא טעם את זה, הוא אמר, מה זה, בוא נטעם? מה, הוא היה חייב לברך לפני. לא, הוא לא רוצה לברך, הוא לא יודע אם זה טעים או טעים, לא? הוא רוצה לטעום. הוא רוצה לטעום. מתאמת? כן. שולחן אהוד, אתה לא אמרת את זה? אם אתה יכול שום גרגי קטן, תשמע ברך. אכילה, שבת תורה שלי. אם היא לא טעים, אז מה, אתה מולו? סימן, הרי שולחן לפניך, שולחן אהוד, סימן, רשיות סעיף ב', כל המקורות לפניי. התואם את התבשיל. אומר המשנה על הדעת, האם יש בו מלח, חסר בו מלח, חסר פה זה, חסר פה זה. אינו צריך לברך עד רביעית, ואומר הרמב״ם, אפילו הוא בולע את התבשיל. לדוגמה, יש לך סלט ירקות, אשתי שם מלח. כן, אבל תבדוק כמה שמתי. אני אבדוק טוב, לא רוצה לאכול מהסלט. יש כאלה, אני בודק, בודק אחר חצי סלט, לא זה אסור. אני בודק, מכניס את הכפית. אומר מרן, יכול לטעום בלי ברכה לתת לך חסר מלח או לא? ולא חייב גם לפלוט. רבנו חננאל אומר שיתאהב ויפלוט, שלא עונה מזה. הרב אמר לא נכון, אין לו פה כוונת אכילה, יש לו פה כוונה לטעום את התבשיל, לא מתכוון לאכול ממנו. הוא רוצה לטעום, חסר מלח, לא עשר מלח. לטעום מדבר אינו חייב ברכה, הפוך אם הוא יברך, הוא ספק ברכה לבטלה. שמעתם? ברכה לבטלה. לא, הוא לא רצה, הוא אמר אני אתאהב את הסלט ירקות, אתה יודע, יש כאלה מאכילים סנדוויצ'ים, שוקולד, יש לו שוקולד באצבע. עושה ככה. למה הוא עושה ככה? לא אסור. לא, למה עזוב? למה הוא עושה ככה? לאכול את זה. לא, לקוט היד. אם הוא מברך על זה, אמרתי למה, אכל מעשה, אכל לבטל. למה? לא, זה הנקודה. ככה היה לה ברוך השם. הגאון הגדול הרב גדול בן משה. למה? תגיד, למה אתה עושה ככה? אני אגיד לך למה. למה לא עושה את זה? אתה עושה ככה, לא, אתה עושה ככה, אתה רוצה לנקות את האצבע. אני אגיד, מה אתה משנה לאוכל? אז אתה יכול לקרוא? לא, בבוקר, אם זה הספור, אני עושה את זה ככה. רגע, מה, זה יותר תלדת חיים לנקים את האצבעות? לא, אני לא עשיתי ככה. אני רק מגיד לך שתדע, שלא תגיד את זה. הוא עשה ככה, למה עשתה ככה? למה, תנקות את זה, אני לא רוצה לאכול את זה. אה, כן? אין לך כוונת אכילה. אם לך כוונת אכילה, יש לך כוונה סתם. שניקיון, אין על זה ברכה, אתה צריך להבין. אם זה אסור, הוא היה עושה את זה. מה זה? אם זה אסור, הוא היה עושה את זה רק את היד. לא, זה חריף, זה מתוק, זה טעים. זה להעביר גם נקב, גם טועם, אבל לא נהנה פה. לא, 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 אם זה אסור, הוא היה עושה את זה. לא, לא, נהנות, זה לא נכון. האמצעי שלו, כוונה, כוונה, דוגמה, אדם אמר לשתות שמי, אשתי, אני אגיד לך את האמת, אני רוצה לטעום את הרוטב של הדגים שלך. רוטב של דגים, מכניס את האצבע, או כפית, כפית אפילו, זה בלי אצבע תתרגל, לא? מכניס כפית, טועם את זה. אין לו שום בכלל, הוא אכל לפני שעה, אין לו שום כוונה. ברוך אתה השם, כמו שהכל אין ברור. טוב, מה אתה עושה את זה? נורמלי? יש לך כוונה לטעום, אתה מברך. אם יש לך כוונה לטעום, לראות אם חסר או לא, אתה מברך בכלל לבטלה, מה אתה עושה? זה כמו חייל בצה"ל שרוצה לשתות מים עם מימייה, הוא לא צמא. למה אתה שותה מים כמפקד המים שלו מפרק את המימייה? בדיוק. לא מפרק את המימייה, לא יוצא לזה. אז אני יכול... בירך שהכל למדברו, ובירך נפשות, שתי ברכות לבטלה. למה? מרן כותב, השותה מים לצמאו, מברך מה שהכל. אתה לא צמא, אתה לא מברך. אני יכול לברך על השותה. לא כשאתה מברך על השותה, אתה לא מברך. אני יכול לברך על השותה, אני יכול לברך על השותה, אני יכול לשתות כוס מים שתיים. מה זה? לא, אני מברך על פיפס, על מוזג פה בתוך הפאר. מתאים. ליהנות, ליהנות.
זה כדי ליהנות. אז גמרת. אבל אני לא באמת רוצה בזה, אני רוצה את המים. אין שום קשר. לא יודע אם הוא צריך, אני אשב גם לשתות בקבוק יין, במים, בסדר? בסדר, אני אברך על... למה אתה שותה אותו? שקל, למה אתה שותה אותו? כי אני לא רוצה להתייבש. אז תשתה בלי ברכה, הכל בסדר. תשתה על דבר, הכל בסדר. זה מה שאני אמרתי. מה אתה חייב? הוא רוצה. אתה מה, חזל? הוא רוצה. יותר מחזל? הוא רוצה. רגע, עכשיו אני אשב. אני אשב לך יותר מדבר. אני עכשיו יושב בסעודה. יושב בסעודה. נו. אני רוצה לשתות במהלך הסעודה. נו. מה אני עושה? שתיים, מה אתה רוצה? במהלך הסעודה? כן, מה? אתה רואה לי לא קודם שעדיף לברך לפני כדי... אתה רוצה להחמיר? לא, אז זה, אני לא דבר, אז מה זה להחמיר? אם אני שותה את האימא... נגיד, הבנתי אותך, להסביר. מה שונה את האימא? לשתות כוס מים בתוך הסעודה, לשתות קולה בתוך הסעודה, יש מחלוקת פוסקים, האם צריך לברך על הקולה או לא? דעת המחזור ביטוי, אתה יודע מזה? תלמידו של רש"י. הוא טוען, מחזור ביטוי, יש עוד כמה ראשונים איתו. מחזור ביטוי? כן, מחזור ביטוי, מחזור ביטוי. עזוב, כמה של רש"י, כמה מאות שנים אחורה. הוא טוען, המוצי פותר רק אוכל. שתייה, מה פתאום דבר שהכל נביא דברו? רבנו תם, הנכד של רש"י חלק על התלמיד של סבא שלו. נראה לך? אין לך רב לא שתייה בשבילך, המוצי מועדים, פתר את המשקיף. מחלוקת, איך הלכה? לא צריך לברך. אומר לך שכון ערוך, הרוצה להסתלק מן הספק, לפני שאתה נכנס לסעודה, לא חייב, ציון, זה לא אמרתי חייב. לא חייב. לפני שאתה נכנס לסעודה, ניקח קצת. אתה מחזק את הגושיה. רגע, רגע, רגע. שהכל נהיה מדבר. רגע, תשתה קצת, תברח. פה, לפני שלנו, אדם שלא צמא. אני לא צמא. רגע, רגע, גמרא מפורשת. שמי שלא צמא, לא צריך לברך. אז על מה ולמה אתה רוצה להחליט? לא, שותה קולה, אני לא צמא גם לפני הסעודה. אז גם אסור לך. לא, מה, אבל הוא נהנה, מה זה מתוק? אבל זה מתוק, בגלל זה... אה, מתוק, איזה נכון, אני מתעשה את זה. אז מה דווקא מן אם אני שותה את מתוק לפני מים או מתוק לפני סעודה? אם לפני סעודה יש עניין... אז מה אתה רוצה אבל לשתות לפני המים מתוק? בשביל מה? שמה, אולי אני צמא. אין לך מילה. אה, אין לך צמא, אתה לא צמא. אם תרצה או לא תרצה. מה זה שמה, אתה לא יודע שאתה צמא. לא, לא קשה. יעשת את הצמא שלך. מה אתה מבקש ממך? את זה אין מחלוקת. מה אתה אומר לי? הוא יצמא, אני רוצה לא יצמא. אני לא צמא, אני לא צמא. אני לא צמא, אני לא צמא. אני לוקח את המגש, אוכל לא צמא. על הסלט עם אוכל כל כולי אדמה, יש לי כוס מים האלה שאני לא צמא, אני שותה בברך שהכל, שהכל. מים? על מים? מים. מים? ואתה לא צמא? לא כזה, לא צמא, לא. לא, שמעת מה אמרת לי? לא כזה צמא, לא כזה צמא. אה, לא צמא או לא כזה? לא צמא. בכלל. אני מרגיש שאני אומר, אני שותה... מצוין! זכית לך זה? משתות, כי... זה מאוד. אתה צמא. אומר מרן. לא, אני לא צמא, אבל אני אומר, אולי מסעודה, דבר מסעודה, לא, הוא אולי נתקל לאבא מתוק, אבל אני שותה. אומר מרן, השותה מים לצמא, לצמאו, מברך שהכל, אבל אם חנקתה אומצה, מה זה חנקתה אומצה? אומר המשנה ברורה, שעבדנו דבר אכילה בגרונו וכל כוונתו להעביר, אומר מרן, ושתה מים להעביר את האומצה, אינו מברך לו לפניו, לא, רק תזהר, כשאתה אוכל אורז, אם תהיה קצת צמא, אפילו על טיפה המברך. אני מדבר איתך שאתה לא צמא. איך אתה צמא אבל אורז בגלל צמא? אני בדרך כלל שוכל. אבל דווקא מים, אם אתה שותה קולה, גם שאתה לא צמא, אז לא, מה מברך על קולה? מה אני עושה? אני בדרך כלל מברך על הכל, לא קצת מכל דבר של לסגור את כל הערב, ואז אני... ממש קשה מאוד, קחתי בקבוק, ליטר של מים, כשאני רווי, אחרי 10 דקות רבע שעה, אני רווי כן, אני רעב,
התחלתי לראות קצת אור, קצת זה, קצת זה, פתאום אתה רוצה לשתות מים, אני רבוי באמת, שתיתי לפני 20 דקות, זה אתה לא יכול לברר. למה? האוכל גרם לך לצור. אלא אם כן... הביקות של האור... אלא אם כן, באמת האור, או מחמת החריפות, או מחמת האור שהקדת, אז הנה חינמי, אבל מה, החיילים, שהם לא צמאים בכלל, זה לא מערכת, יש מחלוקת, יש מחלוקת בין גדולי הדור, תשמע טוב. לא, אני אומר, שאף אחד עומד ללא אחרי הבן המחלוקת, תשמע זה. בפלו, אני נכנס אליך הבית, יש מזגנים. לא, אתה מבין לי לשתות כוס מים קרים, בוא נאמר, אתה אומר למה, אתה צמא, אומר לי, בכלל לא צמא, אבל חם לי. אדם שותה מים קרים, שחם לו, מה קורה לגוף? קרים. שתי כוס תה בחורף, מה יקרה לך? להתחמם. אתה צמא, אומר, בכלל לא צמא, אמיתי לא צמא. אבל שותה את המים לקרר את הגוף. זה גם עכשיו הנאה שצריך לך שהכל יביא דברו, או לא? לא. זה היה שאני... סימון? לא, לא מדברים על הנאה. כן, כן. אתה לא מדברים על הנאה. הוא נאה מזה. הוא נאה, לצורו. הכל אתה משנה. הוא צמא, אבל הוא לא מרגיש אותו. אתה אומר שלא יברך? יברך. הנה, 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 הנה. יברך, יברך. הבני, ישר לשתה, נהיה לי כאן, כן, נהנה. יברך. אבל לא נאה את החייך, נאה את הגוף. הוא יברך, יברך. הוא נהנה מזה. תגיד לי, אם... אני לא חושב, אני לא חושב, אין לנו את החזק. תגיד לי, אדם שאוכל אשים שמור בצל, אמרו, המסעדון שאוכל דרך זונדה. אתה יודעים? זונדה. צריך לברך? איך נהנה? רופא יברך. לא, איך, איך, איך. רופא את זה. זה דבר גאור. איך נהנה? ברוך. איך נהנה? ברוך. סתגל. אז הוא לא ברוך, הוא לא ברוך. ישר לתוכל. הוא לא מברך, הוא לא מברך. לא, הוא לא מברך. הגוף נהנה. לא חשוב, הוא לא מברך. עיעול, עיעול. יפה מאוד. הוא לא מברך. עיעול אתה נהנה? בטח נהנה. אבל אינו דומה... הגוף, לא. אבל אינו דומה לבעל מגזיר שחוזר כמה אני ואין זה לבעל לא צמא. לא, לא. לא. כי ברוך. יש מספיק. מה שהוא אומר. זה לצופו. אז אם הוא שותה בשביל להקר את הגוף, אז הוא לא מברך. אבל הוא צמא ברבט. לא, אתה צמא. הוא צמא. בני אקר, אתה מקרר את הגוף, אתה נהנה, אתה מראה. יש פוסקים שאומרים, מה פתאום? כן, זה נכנס לדרך המח, מה זה? נכנס לדרך, אתה לא נהנה. אז הוא אומר, אתה מראה, לא כן. הרב עובדיה ספך פסק, לברך או לברך? לברך. הבן עובדיה? לברך. לא כתב, עושה. אני עושה מה שהוא רוצה. אני קטן עובד, אבל איך אני כבר מותק שהכל מתפסק. הלכה לא, לא, לא. לא, אני לא אמרתי את זה, אמרתי אין לך. אין לך, רובן יוסף, תגדיל. מה, רובן יוסף, תשמע, היה פעמים ששתי... היה איזה פעם אחת שרבי יוסף יוסף סיפר לי, שהוא התווכח עם איזה דיין אחד גדול אחד. היה דרך הסיפור 13 שנה אחורה. הוא אמר, רבי יצחק אמר, אפשר להגיד, טטטה, הוא אמר, מה פתאום? הוא לא אמר לו פתאום, הוא אמר לזה בשביל הטלפון. מה מחילה, חרה מחילה. יש להם עירה מגמרה כאלה, הוא אומר, אלא, אתה יודע, לדבר בסוף. מתקות. מתקות. עכשיו, תמיד, תמיד חכה אמיתי, אין דבר כזה. אני לא אצמח עם דימום מהפה, לא מאחר הדימום שלי. אני חושב מהפה, לפני שאני רוצה לדימום מהפה, אין דבר כזה, אני לא חוזר מסתם. אתה חושב שאני אחזור בי, נצח אותי מסברה, תגיד לי עירה מגמרה, מחלוקת. היה חוקים, אז אמר לו, אתה מתחכה. אתה יודע מה? מוצא שבת, אמר המקדים של אבא שלך? תשאל את אבא. מה שיגיד, מה נעשה? אתה לא יכול להגיד לרוב, אני אמחילה, אני יכול לתאר, אתה אומר, אתה לא יכול לתאר לו בגלגל. אתה יכול להגיד? לא שייך. אני יכול להתווכח עם אברך, שהוא בסדר גודל שלי. אבל אני לא יכול להתווכח עם האב בדין, הרגון הגידור, הרב גדעון משה. אתה יכול להתווכח איתו? איפה אני ואיפה? אני אגיע להגיד שלא בזאת השם, אני אצבור תורה שלו, הניסיון שלו, אני אצבור את המעשים הפרקטיים שהוא עבר, אני לא יכול להתמודד איתו. לא יכול להתמודד איתו עכשיו. אלא אם כן, אני הייתי הרבה עקיבא איתו. אבל יש נכנסת לתוך המעלית, אז אבא אומר לו, מה למדת? ישר, ישר, תקיף אותו, מה למדת? אבל אבא תשמע, היינו ביטוח, ואתה מתחכם, פלון אלמוני, לגבי ההלכה, רואו לו אפילו את האמתה שלו. הוא אומר לו, לגבי ההלכה, הוא רוצה להחמיר כאן וכך, על פי הגמרא, הוא עושה בצעני זה. עכשיו, הרב צריך להגיד את הדעה שלו, הרב צריך. אתם לא יודעים לצעוק, הרב עובדיה, אתם לא יודעים לצעוק בהלכה אתם. מה אתם אומרים, אנחנו תרסו, אתם אמרו, יצא עליו. מה זה? תלמדו לה זה לא מה שאתה אומר, אתה עושה איזה מותר, ביטל אותו ושניה חסת אותו. וואלה, הרב יצחק אומר, מה זה נפגע, אני כן נשמע טוב.
תראה מה זה. מוצא שבת. הוא פסק כמו כמותו. כן, עכשיו הוא לא הספיק, הוא אמר קצת לו, תשמע, אני פסקתי כמו דרם, כן. תוריד לו, תרגיע אותו. מה אתה יש פה? למה שיצאה לא אכפת לי. הוא עושה את הרב, הרב יצא אחת, אנחנו דורים דיסק, הוא אומר, נפגעתי, נפגע, אני כן שמע. תודה. עכשיו לא, אז אין לי איתך דבר, אתה אמר, סותן אותך חכם, רואה את הקטר המוצף, לא רואה את הדמות האלה. שתיים, לפני בוקר מתקשר אליי. הלו. שאר עובדיה. רבי יצחק, לאבא, מה? מבקש לך מחילה, אם פגעתי בך. אני לא התכוונתי. אני מבקש לך, אתה אומר, בהלי. אבא, אני לא חי לך בזה. זהו, פגוע. אבל תשמע טוב, לא ככה לומדי. מה רע אתה דבר המסדדים? אבל תשמע טוב, יש מי, יש לך, יש לי. מסך לברך על זה מה הדין? בואו פרעץ. העובד ישאל אותם למה ככה.
הרי הקלה יוצא בגנובה, שמרן כותב, שמן זית, כן, האוכל שמן, שמן זית, עם שטאו כמו שהוא, אינו מברך עליו כלל. למה? משום דאזו כבזיק. הרמב״ם, מה פוסק לך שמן זית כמו שהוא? מה הרמב״ם מברך עליו? אומר, שמן זית, מה יצריך לך עליו? עץ. הוא מזיק את האדם. אז למה אני מוריד אותו? יש יעקב, זה הרמב״ם. הטור, אומר, מה פתאום? אם שמן זית מזיק, מה אני? יורד לאפס, כלום. מהרב באור פופל תולדנו, וזה הסבר בבית ישחי. אבל השמן זית היום, לא מברכים עליו בזמן המרן, 500 שנה אחורה, בגלל שמשהו מזיק. אבל היום עלינו עוד שמה אומרים לך הרופאים? מה אומרים לך הרופאים? שמציין. אז לכן מה הדין? אז זה חוזר את מרקש. מה זה לא שומרים? רגע, מה זה? שותה שם את זה כמו שם, בזמן אני אומר לך על כלל, זה מזיק לגוף. אומר הרב, והנה אבת ראיתי לרב הגאון רבי רפאל ברוך תולדנו, שאלת מרוקאי, אחר שהביא דברי מרן, שולחן הרב, הוא היה את מרן, הוא לא ילד קטן, פוסק הלכות, מהשגבול. לא, הרב היה חלק עליו, מה זה חלק עליו, מה זה קטיל קנה באגב, מה זה, קטיל קנים באגב, מה זה, זה חם את הדבר בחובות. לא שאני בז להם את הדבר בחובות, אבל תשמע, זה גדול עולם זה. פוסקי מרוק מצטיחס אליהם בכבוד, אפשר למחוק אותם בשנייה, ברור. לא, ברור שלא, תראה לה, נשמה, יש את הרב משאש, יש את הרב אברבייה, תן להם את הכבוד שלהם, חבל הילד הזה, אמרתי לו, שתובע ישראל, תן להם את הכבוד. כתוב פרשת שבוע, הכל הנוגע בערבות יומת. אני אתן לכם דיבור כמה זה כבוד על ידי החמים. זה היה כבוד, פסוק תעשי איתם. בגמרא מדרים דף נ' עמוד ב', בא מישהי לרבי יהודה, אמר לו, תפסוק לי הלכה, כמו שדיברנו היום, על הרחבים הנושאים. אמר לה, את חייבת, חייבת, הסתכלה, תן לי לשמור לרבך, ככה היה פוסק הלכה. ואתה לא מבין מה אמרת לו. אז הוא אמר לה, את מכירה את הרב שלי? אמרת לה, רבי יהודה, שמח. היא יצאה, עליו הוא שמח. מכירה את הרב שלי? אמרת לו, כן. הרב שלך הוא גוץ, אה? גוץ. הוא קם, זה שחור, כן? ובא, כרסה, כרס שלו גדולה, ורבים השיניים שלו ככה. בקיצור, ביסתה אותו, עשתה אותו, לא מפה זה. הסתכל עליו. אשתקה עתית לבזויה, אמרת לי, בואו, זאת הרב שלי? אמרו המפרשים, אמר לה, רבי יהודה, אני אתן לך דקה לעשות תשובה על מה שעשית. אמרו לה, אני מצפצפת עליך. אמרו לה, אין בעיה. תהיה איתה ושמתה. אמרה לה, שמתה, הורידה עליה פתע של דבר. באיזה מקום? כמו אתה אומר? אומרת הגמרא באותו מקום, פקעה לה הבטן, נפתחה לשתיים, נפתרה לו. אמרה, זה לא סיפור, זה לא גמרא, זה לא סיפור. זה גמרא, זה נדחית הפוך עמוד ב', תענו שם, תראו מה זה. כמו אותו, רבי יהודה, והמפרשים אומרים, שהוא לא הקפיד עליה במקום, אבל גברת, מה זה? ואתה בדין שלי, מה זאת הרב שלי ככה? שחור, קטן, גוד, שחור, זה, שיניים, מה אתה? יש מה מוסר הסכם פה לכל הכל? לא להתעסק, כל הנוגע בקצה ההר אומר החפץ חיים. והתבלטה את העם, כל הנוגע בקצה הוא מות יומת, אומר החפץ, אני תגיד לי, נוגע באבן, ימות, על מה אתה מדבר? זה לא אבן. התורה קידשה אותו, אם התורה קידשה אבן, כל שכן שהתקדש את הנתחכר, אדם שהוא אחד. איזה מחקים היו בני ישראל מהארץ? לא יודע, בדיוק אחר תגיד. נראה שבזמן הזה, אני אוהב להגיד, לא יודע, זה טוב, מחזק לי. נשמע פה, כן, כן, כן. שאנו רואים מעשים בכל יום. כן, אלא אחד. מה, אם מישהו אתה לא יודע, אני לא יודע, מה אתה לא יודע. איזה שאלה על זה. קשה, לא תמיד זה קל להגיד. אתה יודע. רואים. גם ראשי, כמו שאומר את זה. איך אתה נתגעות במה שבאמת? פעם אחת אתה תשאול ביבנה, מישהו רואים לי קושייה, אני אומר לך, מה זה קושייה? עשה לי סחרחורת. אמרתי לו, חכה רגע, הורדתי, חיפשתי ביוטיוב, לא מצאתי, אבל יש קושייה, יש יוטיוב שלי פה. חיפשתי, כן, שלדתי, חיפשתי, לא רוצה בחילה. ואיך אתה האמת? מה נגיד לך, ואיך אתה האמת? מה אני אגיד לך בטעות איזה הלכה, ואני זה, אתה מבין על זה. זה לא, דרך כלל חיפשתי קצת בפוסקים, מצאתי, כמו אתמול, נשאלתי שאלה מאוד קשה. אישה שהפילה, יש פיליון או אין פיליון? אישה שהפילה. תלוי באיזה גיל. יש פיליון או אין פיליון? תלוי באיזה גיל. מה זה? תלוי באיזה גיל. תלוי באיזה גיל. חכה רגע, יש פיליון או אין פיליון? יש כאלה שאלה. זה מושג, היא פילה. לא פוסק, אמרתי, לא יודעת מה, חכה. תלוי באיזה גיל, בן כאן, בת כמה חודש. אני יודע מה, מה חודש. לא, יש עכשיו. זה נושא לגמרי. כן, לא משנה. נהיה אחר. נהיה באותו עניין. טוב, לא משנה, מה אתה פוסק?
לא פסק שלא. מה גיל העומה? פתחתי על פסק יוסף. עמוד ראש מוחד. משלוש חודשים לדעת. לא, הוא אומר שמה שצריך לשאול מורה ההוראה, לראות האם הבלד שנפל קודם 40 יום, אלא מורכב במרים יש מיליון, או לאחר 40 יום מורכב במרים הזה מיליון. זה מה שאמר, זה מה צריך לשאול חכם. אומר הרב, הרב קדם, נראה לי שבזמן הזה, שאנו רואים בכל יום מעשים שהשמן הזה אינו מזיק, אדרבה, הרופאים אומרים שהוא טוב לבריאות, לשתות כף שמן זית בכל יום, איך אתה לא יודע את זה, חזקאל? הרבה אומרים שטוב לשתוק... תשמע מומך! לכן יש לברך עליו מורת פרי העץ! כברכתו אומר עובדיה ונראה מדבריו שרוצה לומר שנשתנו הדברים בזמן הזה. נשתנו! מה, אני אומר שתקף מורת פרי העץ? לא שהכל? עץ! שמן זית טבעי, טבעי! עובדיה אומר שלא לברך כלום! כלום, כלום! הוא הרב תלמר, אתה צודק, אתה צודק, ואני חולק על מרן. למה? כי היום הרופאים הוכיחו, שמה? שהוא טוב לבריאות. עונה לרוב, אין עונה לרובדיה, יובל, מה עונה? מה רובדיה עונה? אתה פה נכון, אם הוא עושה לרפואה כאן מחומר שלא יבורך. לא, לא, זה תעשה לו טוב. לא, זה לא רפואה... בדיוק, מה אתה אומר? אבל יובל, מה רובדיה עונה לו? תענה לו תשובה, אבל מניחת הדעת. יש פה, יש לו פה טענה מאוד חזקה. אומר הרובדיה, תראה את השכל. אומר מחילה. אומר הרובדיה. באמת שאין רעם דברי הרופאים, למה? קיימלן בגמרא פסחים דף ממלא תשמום בית עמוד בית דכל מידי דמעי לעי, על אלעי קשה לעי. זאת אומרת, אף על פי שהשמן זית טוב לבריאות בדברים מסוימים כמו תרופה כמו מקום, הזוקר מזיק בדברים אחרים כמו תרופה וקשה לומר מדעתנו שנשתנו הדברים נגד מרן בספק במחלה ובטלה. אתה צודק שיש מצב שעושה טוב במצב הרחוק אבל לא סתם כמו אבא שמזיק, ככל שמצברים אחרי מעדיק, הוא מזיק. לכן הרב עובדיה חולק, ומי שותה שמן זה כמו שהוא מעדיק, לא מברך עליו כלל בעצם. כן, רבי יובל, תן לי את השאלות. אני אומר, אני מחזיק שבת. כן. אם עברו וחיברו את אור החשמל של חדר בשבת, מותר לשאול בחדר זה, ואין צריך לעבור לחדר אחר. אין לך אחי כנראה ממלכת שבת. זה מעברי אחרי, אין בזה ענה. מה זה ענה? עכשיו אני יכול לישון פה בחדר הזה. אם האור הזה היה לי קשה. אם היו מדליקים לי את האור, היה לי אסור. זה היה מעשה שבת. הבנתי אותך, תשמע טוב. לא, פה זה נקרא לך. מה, סוף סוף אני נהנה, אני כי נהנה, נקרא לך, קל לי לישון. תשמע טוב, תשמע טוב. מה אבל טוב? ציון, אתה איתי? איזה שאלה. מישהו הדליק, מישהו, האור היה דלוק בחדר. תגיד לי, אני רוצה שאני לישון בחדר, עושה לי בעיות. מה האור הזה עכשיו? מזיק אותי. אני לא יכול לישון עכשיו, הוא משגע אותי. מה אפילו אני? חיבת האור, אני משמע אסור לישון פה. חיבת האור, מחילה. אין לי שום הנאה, יש לי פה סילוק היזק. ואתה? הנאה, מה זאת אומרת לא פוסקים? תשמע אותי עד הסוף. מה זה נקרא הנאה? הנאה לקרוא מה? זה היה כבוד. זה היה כבוד. אני רוצה לנצל את זה. למה? תמיד, אני בכוחת איך אתה לישון פה. הייתי יושב פה עם האור הזה, רק זה מזיק לי. שעצר אותי יותר, אני צריך לשים על העיניים שלי איזה קרי. מה זה קוטי? זה נקרא סילוק היזק, לכן יש פוסקים שרוצים לומר, תראה איזה חידור. לא כתב את זה כבר, כמו שאתה בלכות יוסף, אני אומר לך, שזה נחשב דבר טבעי. זאת זה הטבע הוא שאין פה. אני אראה לך, אני אראה לך סילוק היזק בספר מלאכים אומנך. והיה מלאכים אומנך, זה פסוק מהנביא, שם הוא מביא את זה סילוק היזק, כולי שם מביא את זה בלכות על החזק. ושערותיה, אני לא אומר. ושערותיה. אל תעשו את זה, אני עכשיו מתחיל להשתפשף חזק עוד ארבע חודש אתה לא עומד מולי בנביא. שמע טוב, כן. כל הציקלגים עם דוד המלך, הכל, בעומק הבא של הנביא, כן? שמע טוב. אז זה מעדין לו את הרשפוס כמו שרוצים לומר, הוא עדין אם מישהו פתח דלת על משטח של בית חולים, הוא כבר פתח. יש פה סוג שרוצים להתיר לעבור. להלכה עדיף שלא, כי יש לך דרך הצדדית, בשביל מה תעבור. אבל הוא הבריח פה ארי, היה פה מישהו שהפריע לי. הוא בריח את זה, אתה מבין? איך זה להיכנס מהאומר? יש לה בחולים של הקרן הזאת, שלא משנה מי, מי שעובר שם, הוא מפעיל משהו. כן. הוא למדל דבר פתוחה, הוא לא יפתח אותו. אז לא להיכנס לשם, לא להיכנס, יש דרך צדדית, אני תחלט דרך צדדית, שלא מביא לי טוב. למה גם צריך להגיע בחולים? מה זה? למה גם צריך להגיע בחולים? לא יודע, מה? רק בשורות טובות, זה רק בשורות טובות, כן. הבדיקו הסקה לבן בן אדם, והוא לא רוצה ליהנות, מותר לו לפתוח את החלון, ככה כותב קובל אחר. רוצה להכניע על עצמו, שלא ליהנות מחום הסקה בשבת אופן על עצמי. חומרה. כן. רשאי לפתוח את החלון כדי שלא ייהנה מחום הסקה, אף אם ההסקה פועלת על ידי תרבוסת, הוא פתח דלת החלון,
אז אוויר קר לבית גורם את האופה של התרמוסטט לחבר את המעגל השמיד. הוא עכשיו רוצה להחמיר, הוא פונה את הרוב, זה בטור של העבוד. כן? אין לנו פה. מחילה רבנו, איזה עבוד אני עושה פה? אני מצידי... אתה לפתר מוסטט לעבוד עכשיו. זה הכל ברוך. אני מבחינתי, שהפוך, התרמוסטט יתחבא. וזה רק יש לי פה חום, ואני לא רוצה להיות בחילול שבת, ואני לא שבתא, אתה עומד להגיד לי, אתה פותח, אתה מפחיל, מפחיל? אני מציע שזה יתקבל וזה פסיק רשם, וזה רבנן, זה לא ניחלה, זה לא אכפת לה ולא רוצה את זה בכלל. הבנת אותי? לא. היה מישהו בבית כנסת. אני כן, מה אני יכול לעשות את זה, אבל אם יש עוד אנשים איתו, הוא לא יכול להחליט בשבילם. אה, זה מה שאומר, מה? כן, אני לא יודע. באמת, לא בבית שלו, אתה יודע, אני לא נהנה מזה, כי זה חילול שבת. אתה יודע מה עובד יוסף? אתה יודע מה עובד יוסף פסק? לא היה כמו היום פלטות, היה תרמוסטט. גם היום יש תרמוסטט. לא, היה תרמוסטט לפלטות. לא, אני אומר, במקום פלטות יש תרמוסטט, תנור. אתה יודע, אתה יודע, לפעמים נכנס קור, ואז הוא מפעיל את זה. נכון. עובד יוסף מפעיל, אמר, מה אכפת לך, מותר. אבל יכול להיות שמצבו לזה נקטע, ואולי... לא מחילה. אני מבחינתי, מחל לא נוח לי שנכנס לברכה בכלל. נכנס למרכב. אבל הפוך, לא אני שמתחמם אבל, נכון? נכנס למרכב, נוח לך שהתנור מתחמם שהפער הוא יהיה חם. לא, אז... לא נוח לי בזה. לא, אז לא נוח לי... הסקה לא נוח לי שחם לי עכשיו. לא, אתה צריך, אבל לא נוח לי שנכנס למרכב וגורם למה... הנחילה... רגע. למה, מה גורם? לפעולה, להתחיל לעבוד פה מחבל. מבחינתי, פתור הדלת של המקי של התנור, ומבחינתי שלא יקרה שום דבר, וישאר אותו מצב אני סוגר שם איתו. ניחלה, ככוון להסביר לך נקודה. יש לי, אני דוגמה, וזה מה שאמרתי להם. יש לי דוגמה, נעלי נייקר מקס. אני הולך איתם בשבת על חול, ואני כותב בשבת, שם שמור את זה. טוב, תראי, ועוד תראי, נייק, כתוב נייק. אתה הולך נייק? כתוב נייק. איך אתה מתיר את זה? אתה מעלן שבת? לא אכפת, היא לא כלומר מה יש לי. ואתה מעלן שבת! דלא ניחלה. עכשיו תבין, תשמע טוב. לא ניחלה. מישהו שאלתי שאלה פרגע, אז מה מושל? לא נחשב, לא. אבל ניחלה, מה, לא נחשב? אתה נור עכשיו מתחיל לעבוד לחום? הוא שומע על המחל. לא, אבל... לא, אתה רוצה להחמיר, אתה מחמיר. לא נחשב בחום, לא נחשב בחום, אפילו עשית כיכר. כן, לא, הבנת לך, יובל. אני לא נחשב בחילול שבת, מהחום שבא בחילול שבת. אבל מה, לכם חלק, אתה לא... נחשב עכשיו, או, נגיע לשבת, נחשב לך. תגיד לי, יובל, כשאתה פותח את החלון, בהנחה שמסכימים לך, אתה מבחינתך, הלוואי והבית זה גוי ומכבה את המזגן. נכון או לא? את האמת או לא? כן. זאת אומרת, אתה סובל מזה שהמזגן עובד. נכון? אתה לא רוצה, אתה לא משמע. עזוב את הגוף, עזוב את הגוף. אני עכשיו אל הגוף. אני נמצא במקום, קר פה. בוא פלון לדיד את המזגן בשבת. הוא לא יכול להגיד לי, תצא בחוץ. מי אתה בכלל שתצא בחוץ? אין אדם עושה דבר שמה שלא בכלל. עכשיו מה אתה אומר? תשמע, מגיע לי ההנאה מחילול שבת. אז אני קודם כל תירגע. נכון שמגיע לך הנאה, וזו הנאה שלא ברצוני, אתה לא מגיע לי עוף מהבית. ואתה, יש שני אחים, אחד דתי, אחד חילוני. עומד לי טלוויזיה, יצאת את מהבית, מה אכפת לי? לא מה באור, כן? רגע, שנייה. היא רק אם אין אפשר. שנייה אחת, שנייה. עכשיו הוא בא לי לקראת המזגן, נהיה כוכב. זאת אומרת שאני רוצה להתחסן, להתחסן, על בא במזגן מישהו מכבה אותו, אף אחד לא מכבה אותו, אני רוצה להתחסן, אפשר את החלון. אין מה אפשר את החלון, מה אתה אומר לי? לא, אתה פותח את החלון, נכנס לברכה, והמזגן יעבוד עוד יותר, אני לא רוצה שיעבוד, אני רוצה שיתחבא, אתה לא מבין? לא רוצה פרוטס, הוא לא מתאים לי בכלל, נעשה על בבא מתחבא. הבנת? זה הכוונה של הגאון הרב יצחק. הבנת? טוב. אבל נגמר לי הזמן, צריך להוציא גם את הילדה. ברוך אדוני לעולם. ברוך. אמן, אמן. שמה, אמן, אמן. אמן, שלום. אמן, שלום. נשמור, שמסורות טובות. אמן. וכמה נעשה עם הסרקה בארוך? הסרקה של הרב אסף. לא, לא, לא. תביאו אותה איתך בבית, תראה אם תכין לנו איזה ככה. שולחן. אה, זה לא. שמסורות טובות.